אני אומר לכם, רבותיי, אם אנשים פה לא ימותו מקורונה, יש כאלה שימותו משבץ, מהפחד שלהם, מרוב שמשגעים אותם. כולם מוצמוד לזה, כמה מתים, כמה חולים. מה זה? תעזוב את השטויות שלך, שב תקרא תהילים, זה מה שיושיע אותך? שב תקרא תהילים, שבי תקראי תהילים, גברת עם הילדים שלך. שב תלמד, תתפלל. מה אתה עושה? מה אתה מסתכל עכשיו בתוך הטלפון הזה, המתואב הזה? מה אתה עושה שם? זה לא מה שיביא לנו גאולה. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, תקריב מעצמך בן אדם, תתקרב לאבא שלך. כשאדם קרוב לאבא שלו, או, ואת שבעתם ישמע ויושיעם. קרוב אדוני לכל קוראיו וכל אשר יקראו באמת. צאן יראיו יעשה ואת שבעתם ישמע ויושיעם. יראיו, רבותיי, יראו את השם קדושיו, כי אין מחסור ליראיו. יראו את השם, לראה מהקדוש ברוך הוא, זה מביא שלא יהיה מחסור. שהם פוחדים מה יהיה אחר כך. טוב, תיגמר הקורונה, איך הם יצאו מהמשבר הכלכלי? כמה דאגות יש לבן אדם בלי תורה? אימאלה, אימאלה! אחד שיש לו תורה, יש לו השם, יש לו אמונה. פעם מישהו אמר לי, הרב, מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה עם הפרנסה? מה יהיה? הוא אומר לי. אמרתי, אני אגיד לך משהו, אחי. תראה. תאר לעצמך שאחד בא אליי עכשיו ואומר לי, מה עם הפרנסה? אני אומר לו, אל תדאג, אולי תמות, אז לא צריך פרנסה. אז מה הוא יגיד לי? חס ושלום. למה חס ושלום? מה קרה לך? מה, אתה מחר תחיה? בעזרת השם, בטח. וואי, איזה אמונה. איך אתה יודע שתחיה מחר? מה, בעזרת השם? אז אתה מאמין שהשם ייתן לך חיים? כן, כן, בעזרת השם. אם אתה מאמין שהשם ייתן לך חיים, למה אתה לא מאמין שייתן לך פרנסה? אגיד לכם למה? כי חיים כולם יודעים שזה משהו טבעי, לכאורה, אני חי. פרנסה, מבינים שצריכים להביא. ואתם חושבים שאנחנו, מביאים אותה. קדחת, אנחנו לא מביאים כלום. האדם לא יכול להביא דבר. לא דבר ולא חצי דבר.